שלוש הדקות הבאות ירגישו לכם כמו נצח. אז דמיינו איך מרגישות 584,640 דקות בשבי. תמיר אדר, אלון אוהל, יוסף חיים אוחנה, דרור אור, אבינתן אור, גיא אילוז, יצחק אלגרט, לירי אלבג, חמזה אלזיאדנה, יוסף אלזיאדנה, עידן אלכסנדר, מוחמד אל-אטרש, רונן אנגל, מתן אנגרסט, שלמה מנצור, אביב אצילי, קרינה אריאב, אלקנה בוחבוט, אריאל ביבס, ירדן ביבס, כפיר ביבס, שירי ביבס, אוהד בן עמי, אגם ברגר, אוריאל ברוך, סהר ברוך, גלי ברמן, זיו ברמן, רום ברסלבסקי, רן גבילי, ביפין ג'ושי, מני גודר, הדר גולדין, רומי גונן, דניאלה גלבוע, גיא גלבוע דלל, אביתר דוד, אמילי תהילה דמרי, עוז דניאל, סגי דקל חן, איתן הורן, יאיר הורן, ענבר היימן, מקסים הרקין, אילן וייס, עומר ונקרט, אריה זלמנוביץ', ג'ודי ויינשטיין חגי, גדי חגי, טל חיימי, איתי חן, ארבל יהוד, אוהד יהלומי, יאיר יעקב, אליה כהן, נמרוד כהן, סגב חלפון, ג'ושוע לואיטו מולל, איתן לוי, אור לוי, נעמה לוי, שי לוינסון, עודד ליפשיץ, גדי מוזס, איתן מור, עומרי מירן, אברה מנגיסטו, אליהו מרגלית, עומר נאוטרה, תמיר נמרודי, איתי סבירסקי, יונתן סמרנו, סשה טרופנוב, צחי עידן, מתן צנגאוקר, אריאל קוניו, דוד קוניו, אמירם קופר, בר קופרשטיין, אופרה קידר, אופר קלדרון, ליאור רודייף, אורון שאול, טל שוהם, דורון שטיינברכר, עומר שם טוב, קית סמואל סיגל, דניאל פרץ, הישם שעבן הסייד, אלי שרעבי, יוסי שרעבי, איתן שטיבי, מחזירים את כולם הביתה. עכשיו.